מה העניינים? כאן דיינה חושב בכיף. בסרטון הקודם, בטיפ הקודם, דיברנו על מה כדאי לאכול ומתי כדאי לאכול לפני האימון. היום אני רוצה לדבר איתך על בעצם מה כדאי לאכול ומתי צריך לאכול אחרי שאנחנו מסיימות את האימון. ואני בכלל לאכול אחרי האימון. הרבה מהמתאמנות שלי שואלות אותי, שרפתי עכשיו מעל 500 קלוריות בשיעור שלך. אז מה, אני הולכת לאכול בשביל להשלים את כל מה ששרפתי? אז ככה בנות, חשוב מאוד שתבינו. הגוף שלנו צריך את האנרגיה, במיוחד כשאנחנו עושים אימון, שזה אימון מאוד אינטנסיבי כמו זומבה, או כל סוג של אימון, אם זה אירובי, אם זה ריצה, אם זה אפילו הליכה. זה מאוד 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 חשוב שתבינו, הגוף שלנו צריך אנרגיה. בשביל שהוא יצלח את האנרגיה הוא גם צריך להשלים את האנרגיה. לכן, כשאנחנו עושות פעילות גופנית, אחרי שעשינו פעילות גופנית, חשוב מאוד שמיד אחרי הכושר, תאכלו סוג של פחמימה, זה יכול להיות תפוח, זה יכול להיות פירות יבשים, זה יכול להיות חטיף אנרגיה, זה יכול להיות אפילו קורנפלקס, משהו קליל כזה. אבל שעה אחרי שעשיתם אימון, מה שכן חשוב, שתשלימו את כל מה שצרפתם. חשוב מאוד לאכול ארוחה מסודרת שהיא מורכבת גם מפחמימות וגם מחלבונים. אני לא מדברת שתתנפלו ישר על סטייק או משהו מאוד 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 כבד, וגם תשכחו מהתיאוריה הזו שאסור לאכול אחרי 7-8 בערב. זה בכלל לא נכון. זה בכלל לא נכון. אם אני במשך כל היום לא יצא לי לאכול, אחרי ארוחת צהריים לא יצא לי להשלים את מה שצרפתי, וגם עשיתי פעילות גופנית מאוד אינטנסיבית בסביבות שעה 8 בערב, זה לא אומר שעד למחרת בבוקר אני לא צריכה לאכול כלום, חוץ מאולי איזשהו פרימיס כן. ממש לא. חשוב מאוד. אחרי האימון, גם אם זה אימון בשעות יחסית מאוחרות של הערב, וסיימתם אימון בשעה 10 למשל, תאכלו משהו כמו יוגורט. תאכלו מוצר חלב אחר, משהו שכן ישלים לכם את האנרגיה ששרפתם, כי הגוף שלכם צריך את זה. תבינו, במשך השינה אנחנו שורפים מלא, אז לכן חשוב מאוד כל מה ששרפנו במשך האימון להשלים לפחות חלק מהאנרגיה הזו, לא להתנפל ישירות על סטייק. אין צריך לאכול מאכלים כבדים, אפשר להסתפק גם בטונה, אפשר להסתפק אפילו בביצה ממושלת, או לא משנה מה שזה לא יהיה, עם פרוסת לחם. אבל חשוב מאוד מאוד לאחר האימון להשלים חלק ממה ששרפנו, לתת לגוף שלנו את האנרגיה כדי שיהיה לו בעצם על מה לחיות. אז ככה, זה הטיפ מספר, זה הטיפ בעצם מה כדאי לאכול ומתי כדאי לאכול אחרי האימון. אז תזכרו, מיד לאחר האימון, לאכול איזשהו פרי, או פירות יבשים, או איזשהו חטיף אנרגיה, ושעה אחרי האימון לנסות לאכול ארוחה מסודרת שהיא תהיה מורכבת מפחמימות וחלבונים. זה מאוד חשוב, מאוד חיוני לגוף שלנו. ניפגש בטיפ נוסף, שזה בעצם אני הולכת לדבר למה חשוב לנו לנשים לעשות פעילות גופנית, במיוחד לנו לנשים. אז יש להם מה לחכות. ניפגש בסרטון הבא. ביי בינתיים, מאחלת לכם יום מקסים. אני דיינה, חושב בכיף. ביי. It's summertime. Ladies looking hot, shaking up what they got. Elephant man and cat, come on.